North Building מובילה את תחום הבנייה המתקדמת בטכנולוגיית פלדה דקת דופן, LGS. הבנייה המתקדמת של היום מאפשרת לכם ליהנות מבית פרטי איכותי, חזק ומדויק, במהירות ובחיסכון משמעותיים. בשיטת BEST המתקדמת, אנו משלבים חומרי בנייה ירוקים הניתנים למחזור, בידוד מצוין ועמידות גבוהה בפני רעידות אדמה ושרפות. אפשרות לרשתות EMG מפלדה מגולבנת לעמידות גבוהה יותר, יחד עם יישום טיח ייחודי, המחליפות את לוחות הגבס, יוצרות מראה אחיד ומפחיתות ואף מונעות סדיקה. אנחנו מעניקים פתרון מלא לבניית בית פרטי תוך כ6 חודשים, מהעלייה לקרקע ועד המפתח, בכל רחבי הארץ. צוות של מקצוענים מלווה אתכם לאורך כל הדרך, בהתאמה מלאה לצרכים שלכם. רוצים להתחיל לבנות חכם ומהיר? פנו אלינו עוד היום.